תראו, במסה לא צריך לדחוף קלוריות, אבל אם קשה לכם לאכול, העוגיות האלה יהיו מושלמות בשבילכם. 450 קלוריות, 20 גרם חלבון ליחידה, עם טופינג של שוקולד מריר ורק רכיבים איכותיים. אתם חייבים לנסות. מוכנים? שימו לב, אנחנו לא נתפשר פה על שום מרכיב. בהתחלה נערבב את הנוזלים, שמן זית, דבש, 2 כפות מים וביצה. בקערה נפרדת נערבב חצי כפית אבקת אפייה, חצי כפית מלח, כפית קינמון ו2 סקופים של אבקת חלבון בטעם בדין. לערבב ולעשות בדיקה קולומביאנית. עכשיו לשלב הכל ביחד. ברגע שהבלילה מוכנה, לשים 2 כוסות שיבולת שועל עבה עם התוספות. אני הלכתי פה על חמת בוטנים ואגוזי מלך. רק תזכרו לרסק אותם טוב, ממש טוב, ממש להשקיע, להשתמש בכל מה שיש לכם, כדי שלא יישאר לכם שום חתיכה בגרון. אני מעדיף לחלק את הבלילה ל6 חתיכות סך הכל, כדי שכל אחד יהיה כמו ארוחה שלמה. אפשר לחלק את זה לעיגולים קטנים יותר. מכאן 170 מעלות, 15 דקות לתנור עד שזה מקבל את הצבע השחום ויפה. לקראת הסוף להוסיף קוביית שוקולד מריר, והנה לכם ארוחת גרנולה חלבון הומייד. אגב, הכנתי גם מדריך שלם על תהליך מסה. המתכון הזה הוא רק חלק קטן ממנו. תגיבו מסה ואשלח לכם אותו.